ערב טוב לכולם. אני שמח להיות איתכם הערב. ואני מודה מאוד לעדי שביט שיזם את המפגש הזה איתכם. בפגישתי הראשונה איתו סיפרתי לו על ראשית דרכי בעיבוד נתונים משנת 1956. היום אתם בפסגה העכשווית של התחום הזה, והיד עוד נטויה לפיתוחים נוספים, כי לפי הקצב של השכלולים עד כה אפשר לצפות שהדרך לטופ עוד ארוכה מאוד. בשל הזמן הרב שחלף מאז ראשית דרכי בתחום עיבוד הנתונים, אנסה הערב לשתף אתכם בתהליכים הראשונים בתחום כפי שחוויתי אותם. נתחיל בכמה שאלות פשוטות כדי לדעת אם יש לנו עסק. למי כאן יצא לעבוד עם הענן? מישהו עבד עם PC? יפה. עם מיינפריים, עם סרטים, דיסקים, מתקדמים. עם מחשב IBM 1401. סליחה? מתחרים, לא עם ה-CDC. לא שומע. המתחרים, עם קונטרול דאטה. נתן לי, כאילו, אבא שלי, זה בירושה. אז לא שירות. ועכשיו הגענו לכרטיסים מנוקבים. מישהו עבד עם כרטיסים מנוקבים? יש, בכל זאת. יפה. בלי מחשב. אני אספר לכם קצת על עצמי קודם. אני נולדתי במרוקו. שנת 1932. היום אני בן 89. ב-51 עליתי ארצה עם קבוצה של עליית נוער וכמה בוגרים. התגייסתי ישר לחיל האוויר, ואני הגעתי במיוחד כדי ללכת לקורס טייס. למה? כי במרוקו הייתה לי אזרחות, איך לקרוא לזה, נחותה. אנחנו לא היינו עם אזרחות צרפתית, היינו עם אזרחות של מדינת החסות, של פרוטקטורט. ולקורס הזה לא קיבלו לא צרפתים. אז הגעתי במטרה הזאת במיוחד, אבל שבישראל אני אחוב. ונפגשתי עם הנציג של חיל האוויר בירושלים, והוא שלח אותי לצריפין, לסרפן, לעשות מבחנים. שיקנו אותנו שם באוהלים, וזה היה ביחידה של חיל האוויר שהייתה בסרפן. עשינו מבחנים עיוניים כמה ימים, ואחר כך היה צריך להיות בדיקות רפואיות. ושם נכשלתי. הייתה לי עין אחת חלשה, והבוחן אומר לי, אתה רוצה להיות טייס? אני הייתי עדיין
טירון פה בארץ במנומס, אמרתי, אם אפשר? אמרתי, אי אפשר. זה היה ב-51. עכשיו, השתחררתי מצה"ל, אחרי ששירתתי בחיל האוויר, כי לא עזבו אותי, ו-56, אחרי שנתיים קבע, השתחררתי. אלה היו שנות הצנע בישראל, צנע רציני. בלשכת העבודה, הפנו אותי למלם לעשות בחינות, אם אני יכול להתקבל שם. עשיתי בחינות, התקבלתי, ומ-56 עד 92 עבדתי במלם. רצוף. התפקיד הראשון שלי במלם היה מכונן. היו שם מכונות של IBM, וכל מי שעבד עם המכונות נקרא מכונן. אז היינו צריכים ללמוד כל פעם מכונה חדשה, מה התכונות שלה ואיך מפעילים אותה ואיך נותנים לה הוראות. זה היה ככה, כמעט כל חודש היה איזה קורס חדש, כל הזמן. ב-92 פרשתי, ומאז אני משוחרר מכאב ראש של איבוד נתונים. כי זה לא היה פשוט. במיוחד שאני ניהלתי את נושא השכר, והשכר בישראל זה מערכת המחשוב הקשה והמסובכת ביותר. מדוע? כי ההוראות מגיעות ברגע האחרון. החשב הכללי או הממונה על השכר מתאמים הסכמים עם כל דירוג במדינה, אם זה דירוג השופטים או דירוג עובדי מבקר המדינה שהיו מיוחסים, או דירוג האחיד, או האקדמיים, או הטכנאים, כל אחד, כל דירוג והתנאים שלו. והחשב הכללי הוריד את התנאים האלה אלינו, שניישם אותם בתוכנית החישוב, כדי שכל אחד יקבל את המשכורת שלו כפי שההסכם קובע. וזה לא פשוט, כי היו תנאים לכל אחד ואחד. וכל זה היינו צריכים להתחשב בזה ולהכניס את זה לתוכנית החישוב של השכר. וזה היה תמיד ברגע האחרון, ממש, תוספת יוקר קבעו אותה יום לפני, כמו שהיום. אז זה לא היה פשוט, היינו צריכים להתמודד עם זה. היו טעויות, היו פשלות, אבל תלוש המשכורת הגיע לבן אדם בראשון לחודש, ללא יוצא מן הכלל. עבדנו עד הבוקר לפעמים, עם כל מיני תקלות, כשהחישוב לא היה מצליח, היו אומרים, החישוב אף. והמחשב שהיה צריך לעבוד על החישוב הזה, כולו מוקדש רק למערכת השכר. היו מערכות אחרות, גם כן מורכבות, אבל מערכת השכר הייתה הכי מסובכת. נתחיל בעידן המכונות. מה זה היה המכונות האלו ומה הם עשו? כל המכונות היו מתוצרת IBM. אצלנו על כל פנים. ואנחנו היינו יחידת סמך של משרד ראש הממשלה בהתחלה, כי עבדנו בשביל הסטטיסטיקה שהייתה על ידינו, פיזית, וגם היא הייתה יחידת סמך של ראש ממשלה. אחר כך אנחנו עברנו ליחידת סמך של משרד האוצר, ומשרד האוצר הכתיב את כל תנאי השכר במדינה.
נראה עכשיו איך יכולנו להביא נתונים מנהליים למכונות שיוכלו לעבד אותם. כי עד אז הכל היה ידני. הפקידים עשו מה שצריך לעשות. סטטיסטיקות עשו אולי רק בספירה של מקרים, ספירה של עולים חדשים, מאיזה מדינה, מאיזה אזור, כל הנתונים הדרושים כדי לדעת מי הגיע לכאן ומה היה האוכלוסייה. אז האמצעי להביא את הנתונים למכונה היה כרטיס IBM, שהוא כרטיס שמכיל ניקובים, חורים קטנים. והמכונה, כל המכונות יכלו לזהות את מה שכתוב על הכרטיס הזה. אם זה פרטים מזהים של הבן אדם, ואם זה המוצא שלו, אם זה הגיל שלו, אם זה הדירוג שלו, הדרגה, כל הנתונים הדרושים כדי לזהות בן אדם ולטפל בו כמו שדרוש, זאת אומרת, כמו שהמשרד דורש. אז שתי מילים רק על מבנה הכרטיס. הכרטיס הכיל 80 עמודות, מ-1 עד 80. כאשר בעמודות הספרות, אם אתה מדבר רק על הנומרי, יש לך אפשרות לייצג נתון מ-0 עד 9, באותו טור. ואם אתה רוצה נתון אלפביתי, אתה צריך להכפיל את האפשרויות באותה עמודה, באותו טור. אז כאן נעזרנו במה שנקרא ניקובים עיליים. על הכרטיס, שאתם רואים פה בירוק, זה ניקוב העילי שהכינוי שלו זה V. הבא אחריו, הכחול, זה שורה של X. והשלישי זה האפס. עכשיו, שלושת הניקובים העיליים האלה, בצירוף ספרה אחת, נתנו אפשרויות ליותר מ-26 אותיות. היו גם 4 או 5 סימנים מיוחדים. אז החלוקה הייתה כזאת. ניקוב של שורת ה-V באותו טור, עם עוד מספר, עוד ספרה, V ו-1 נתן עוד ב' עד 9, שזה מב' עד י'. א' בעברית יוצגה רק על ידי ניקוב של V לבד, בלי מספר. בשפה הלטינית או לא העברית, הם השתמשו לפי הסדר. V ו-1 זה A, ו-2 זה B, וכך הלאה עד, בעברית הגענו מב' עד י'. V לבד היה א', זה היה ייחודי לעברית. ושורה העילית של X, עם עוד מספר אחד, נתנו אותיות אחרות. מפה עד כף או משהו כזה. וכך הלאה, ואפס כניקוב עילי ועוד ספרה, נתנה את יתר האותיות עד האות תף ועוד כמה סימנים מיוחדים. עכשיו, איך הנתונים האלה מגיעים למכונה? צריך לנקב את הכרטיסים, לשים בהם חורים, כי כל חור מצביע על משהו. אז לצורך זה היה מה שנקרא חדר ניקוב. בחדר הניקוב ישבו נקבניות בהתחלה, אחר כך קראו להם קלדניות, ו...
הם הפיקו את הכרטיסים האלה לפי תפסים שקיבלו ממשרדים שונים ותלוי גם ביישום. אז מנהלת חדר הניקוב הייתה צריכה להכין לכל יישום כרטיס מדריך שאומר למכונה איפה לקפוץ, מאיזה שדה לשדה הבא, כמו הטאפ של היום. הכרטיסים הגיעו לחדר המכונות, ושם לכל יישום היה תיק של הוראות מה לעשות עם הכרטיסים האלה. קודם צריך למיין אותם. אם אתה מתעסק עם אנשים, צריך למיין אותם לפי מספר זהות. המזל שלנו שבישראל קבעו מספר זהות ישר עם הקמת המדינה. וזה המספר המזהה בכל היישומים. כי זה מספר ייחודי ויחידי. אם היו כפילויות, זה היה בטעות. והרבה פעמים היינו צריכים להתמודד עם זה, על זהויות כפולות. הגענו עכשיו לחדר המכונות ואנחנו רוצים למיין את הכרטיסים. יש ממיינת, הראשונה מיינה 800 כרטיסים בדקה, האחרונות, סליחה? המכונות האחרונות מיינו 2,000 כרטיסים בדקה. עכשיו, איך מתבצע המיון? במכונה הזאת יש מה שנקרא פידר, איפה שאתה מכניס את הכרטיסים למיון. כדי לזהות איזה מספר יש על הכרטיס הזה או איזה אות, הפטנט שעבד פה היה זה גליל חשמלי שאורכו כאורך 80 העמודות של הכרטיס. מעל הגליל הזה עמדה מברשת חשמלית שנעה לפי הפוזיציה שאתה רוצה למיין. אתה צריך למקם אותה, נגיד אם מספר הזהות הוא מ-1 עד 9, אז אתה שם אותה על מספר 9 קודם. והכרטיס עובר במהירות, כי יש גלגלים שמכניסים אותו, ויש מסלולים, פסי אלומיניום כאלה, שהיו נפתחים לפי הניקוף שהורגש על ידי המברשת. אם המברשת זיהתה 1, הכרטיס נזרק לתא מספר 1. אתם רואים פה, יש פה תאים, 10 תאים, 10 תאים. אם זה היה 2, הוא נזרק לתא מספר 2, וכאן יש כל התאים. כשהתא היה מתמלא, המכונה עצרה. והפטנט לעצור את המכונה, זה משהו שהגיע מפיתוחים של נאס"א. היה שם, הייתה איזו שפופרת קטנה כמו של תכולה של זריקה, ובשפופרת הזאת היה כדור של כספית. כשהתא התמלאה, הכספית ירדה לקצה השני של השפופרת ועצרה את המכונה. וככה זה עבד בכל הממיינות. אחרי המיון, כמובן שבמיון, אם אתה רוצה למיין לפי מספר זהות, אתה צריך להעביר את כל החומר שיש לך 9 פעמים.
פעם ראשונה לפי ספרת יחידות, פעם שנייה לפי ספרת עשרות, פעם שלישית לפי ספרת המאות וכך הלאה, ובכל מעבר אתה צריך לאסוף את הכרטיסים לפי סדר, מהנמוך ביותר עד התשע. אם עבר כרטיס שאין לו שום חור, הוא נזרק לריג'קט, ולא קיים. ואחרי המיון היה צריך... אתה זוכרת את זה עשרות, יחידות, מאות? זאת אומרת, מי שמשך את הכרטיסים היה צריך לזכור? לא הבנתי. אתה הזדסת את המברשת וככה זכרת את זה בעשרות, מאות... לא, קודם כל, אתה מציב את המברשת על הפוזיציה האחרונה. אתה אוסף את הכרטיסים לפי סדר, 1, 2, 3, 4, ומניח אותם לפי הסדר הזה. אתה מתחיל להעביר עוד פעם מההתחלה, מספרת העשרות, ועוד פעם נופלים לך בכל תא, כל מי שהוא 20, 21, 22, כשאתה עובר לסיבוב הבא, אז אתה 101, 102, וכך הלאה. ואתה חייב להקפיד כל הזמן על שמירת הסדר, אחרת לא מיינת. וכך שאחרי המיון אנחנו צריכים ללכת למכונה אחרת לבדוק סדר. אם הסדר של הכרטיסים הוא עולה או יורד, לפי ההוראות שאנחנו נותנים למכונה. והמכונה הזאת נקראת מזווגת. אפשר היה איתה לזווג שתי קבוצות של כרטיסים ממוינות לפי אותו סדר, ואתה נותן הוראה למכונה את מי לשים ראשון, הכרטיס שמימין או הכרטיס שמשמאל. היה לה שני פידים, שתי תחנות הזנה. במזווקת הזאת גם בדקנו סדר של המיון כדי שהכל יישאר תקין. והמיזוג יתבצע לפי ההוראה שנתנו למכונה, מי הכרטיס שיבוא ראשון ומי שני. לכל כרטיס היה סוג מסוים, ולפי סוג הכרטיס המיזוג יתבצע. ההוראות למכונה ניתנו על ידי לוח חיבורים שמוצמד למכונה. זה התכנות. בלוח הזה היו חורים שמייצגים את 80 הפוזיציות של הכרטיס בתחנת הקריאה, וחורים אחרים שמורה למכונה לבדוק את הסדר, אם זה עולה או יורד, והיה לו אפשרות לעשות את ההשוואה הזאת. ולפי זה הכרטיסים התמזגו אחד מעל השני וקיבלת מוצר מוגמר. זה לא מספיק, כי לפעמים צריך למזג יותר משני כרטיסים או שלושה או ארבעה. ובכל שלב אתה צריך לדעת איזה לשים ולאן להעביר את זה. נעבור עכשיו למכונה אחרת שהייתה מפענחת את החורים שיש על הכרטיס. היא צריכה לדעת ולהדפיס ספרה או אות, ואיפה להדפיס את זה על גבי הכרטיס, כדי שפקיד יוכל לקרוא את הכרטיס הזה ולדעת למי הוא שייך. אז נתנו הוראה למכונה, בלוח החיבורים, מאיפה לקחת את הנתון ואיפה להדפיס אותו על גבי הכרטיס. הכרטיס שאתם רואים פה, במקרה, זה כרטיס של ג'נרל פאטון מארצות הברית. במקרה שמו את הכרטיס הזה כדוגמה. אז בשורה העליונה אתם רואים שם את השם שלו ואת הדרגה שלו והנתונים שרצו להדפיס.
כל הנקודות השחורות שאתם רואים זה ניקובים שהמפענחת הייתה מתרגמת או מפענחת ומדפיסה על הכרטיס. אחרי המפענחת אנחנו עוברים למכונה שמעתיקה. יש לך קובץ ממוין, אתה רוצה להעתיק נתונים לכרטיס חדש, ליצור כרטיס נוסף על באותה הזהות של הכרטיס הראשון, כדי שהם יהיו שייכים אחד לשני. אז המעתיקה קיבלה גם כן הוראה מלוח חיבורים, והעתיקה קודם כל את המספר המזהה מהכרטיס המקור אל הכרטיס החדש, איפה שאתה רוצה את, את הזיהוי הזה, ונתונים אחרים. החיבורים, זה היה לוח, בדרך כלל בכל המכונות, לוח שיש בו חורים שמייצבים את האינפוט, את המקור, איפה זה נמצא, ואתה בוחר אם אתה רוצה לפי מספר זהות, אתה יודע איפה ממוקם מספר הזהות, שם חוטים, חוט חשמלי שהסיומת שלו זה בננה כזו. אז אתה שם את זה בחור של האינפוט, ואתה שם אותו, את הצד השני, איפה שאתה רוצה שזה ינקב. וככה הכרטיס היה, הלוח הזה היה תסבוכת גדולה של חוטים, לפעמים גם צבעוניים כדי לזהות. וזה היה הסדר בכל המכונות שקיבלו הוראות מהלוחות. הגענו עכשיו למכונה שעשתה חישוב. גם לה היו שני פידים, פיד אחד של המקור ופיד של כרטיסים ריקים או כרטיסים אחרים. וההוראות היו מאיפה לקחת את האינפורמציה, לאיזה מונה להכניס את הנתון, איזה פעולת חישוב לבצע, אם זה כפל, חיסור, חיבור, או כל מה שאתה רוצה, ואת התוצאה אתה שם במונה. על הלוח הזה היו מונים שאותם הזנת מהמקור אחרי שהמכונה עשתה חישוב. הכפילה למשל נתון אחד בנתון אחר, שם את התוצאה שם. או חלקה או מה שביקשת. עכשיו, החישוב היה מתבצע על ידי, היו להם, בקרביים של המכונה היו שפופרות, כמו שפופרות רדיו, שפופרות ריק, והפעולה נעשתה באמצעותה, פעולת החישוב. ואני אראה לכם עכשיו את לוח החיבורים של מכונה כלשהי, שמראה מאיפה אתה לוקח את המקור, איזה פעולה לעשות איתו ואיפה לשמור את הפעולה הזאת. הם משתמשים הרבה בבס, אתם מכירים גם את המושג הזה היום, כדי להעביר אינפורמציה ממקום מסוים למקום אחר ולאגור אותה שם ולסכם אותה, כל מה שצריך. גמרנו עם המלווחת, עם המחשבת, ועברנו למלווחת. המלווחת עושה לוחות, ככה קראו לה, מלווחת, עושה לוחות. וזאת מכונה שיכלה גם כן לקבל הוראות באמצעות לוח חיבורים, ויכולת להגיד לה מאיפה לקחת נתון ואיפה להדפיס אותו על נייר רציף. על המכונה הזאת היו 100 מטילים. מטילי מתכת, שעל כל מטיל היו כל האותיות והספרות, כולל עברית ואנגלית, עברית ולועזית. וכשנתת הוראה למכונה לקחת נתון
ממקום מסוים בכרטיס, אמרת לה גם איפה להדפיס אותו בשורה, ואז קיבלת שורה עם כל האינפורמציה שרצית, שמתכנן רצה, אז יש לך שם, זהות, דירוג, דרגה, כל נתון שיש על הכרטיס הזה, יש לך עד 100 אפשרויות, 100 מטילים כאלה. כל אחד היה מתרומם לנקודה הרצויה. אם הוא קרא אחד, אז הוא יתרומם עד נקודה של אחד. אם הוא קרא א', שם את זה באלף. ואז כשכל השורה עלתה, מכת פטיש, זה עובר דרך סרט דיו, ומדפס על הנייר. עכשיו, המכונה הזאת עבדה כמו איזה טוף. כל פעם שהפטיש עבד, שמעת נקישה גדולה. וזה היה בקצב, כאילו, טק, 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 טק. אנחנו, כשעמדנו משגיחים על המכונה, היינו נכנסים לטרנס, ומתחילים לתופף על המכונה. היו לפעמים תקלות שהמכונה נעצרה, והרבה פעמים פתרנו את הבעיה על ידי בעיטה במכונה. זה עבד. עכשיו אני חייב לספר לכם על טכנאי IBM. הטכנאים של IBM היו צמודים אלינו 24 שעות. כל פעם שהייתה איזו תקלה, הם היו באים, הם למדו ב-IBM איך לטפל במכונות, והם היו טכנאי אלקטרונאים וכל מיני מהנדסים. אז אם תקלה במכונה ממיינת, עושה שגיאות, הוא מפרק את כל מה שצריך לפרק, מכניס משהו חדש, והמכונה עובדת. כנל למלווחת, למעתיקה, למזווגת, כל מכונה שפספסה, הם היו על ידינו ותקנו. וזה, לזכותם יאמר שזה היה שירות לקוחות בלתי רגיל. כי לא צריך לחפש אותם, הם פה איתך כל הזמן. כאילו עובדים איתך. נעבור הלאה. פה אנחנו רוצים לסכם קצת מה שהיה לנו עד עכשיו. אז הייתה פה המון עבודה ידנית. עבודה במשמרות, כשהיינו צריכים למיין, למשל, כרטסת של מרשם האוכלוסין או של פנקס הבוחרים, היה לנו כבר כמיליון כרטיסים. היינו עובדים במשמרות עד שהיינו גומרים את המיון הזה, לפעמים שני מיונים, לפעמים גם מזוג של סוג כרטיס אחד עם סוג כרטיס אחר, וזה כמויות, זה זמן. עבדנו בלילות. באולם של חדר המכונות היו מסודרות לפי ממיינת, כל הממיינות אחת אחרי השנייה, שתיים או שלוש מפענחות, מזווגת, מעתיקה, מחשב ומדפסת, מלווחת. אנחנו הגענו, אני חושב, לסוף של הקטע הזה, על כל פנים. כי אחרי זה נצטרך לספר לכם על עידן המחשבים כשהתחילו להגיע. פה, בסוף העידן הזה, המחשב הראשון שנכנס זה היה IBM 1401 4K. זהו. והוא עשה את כל העבודה וכבר התחיל לחסוך את העבודה במיונים, והעבודה במיזוגים, והעבודה
בכל הפעולות המכניות שעשינו. כאן כבר כתבנו תוכניות ב-SPS, בקובול, בפורטרן, באסמבלר, והיינו עושים קומפילציה, מקבלים אובג'קט קארדס, ואת זה אנחנו מזינים למכונה עם האינפוט של הדרוש. וזה היה בסופו של דבר עוד הדפסה בסוף על ידי מדפסת מיוחדת שקשורה למחשב, הדפיסה תלושים, הדפיסה תלושי מזון, הדפיסה גיליונות תשלום, זיכוי בנקים, כל יישום אחר שעשינו. והמל"מ, או המרכז למיכון משרדי, היה בתור יחידת סמך של משרד האוצר, הוא היה אחראי לשלוח מנתחי מערכות למשרדים ולסכם איתם אפשרות לבנות איזה יישום שיעזור להם בעבודה שלהם. גם בשכר, כל משרד היה לו חשב, והחשב היה מזמין אצלנו דוחות אחרים מהדוחות הסטנדרטיים. הוא רוצה רשימה של רק של טכנאים, או רשימה של מקצוע אחר, או רשימה לדוח תקציבי, כדי לדעת מה להכין לחודש הבא. הדוחות גם הגיעו לחשב הכללי ולאגף התקציבים, ואפילו לשר האוצר כשהיה צריך. אז זה, אני חושב, בקיצור, סליחה, התהליכים שעברנו אז. היום אתם עושים את זה בצ'יק, בעיבוד הנתונים שאתם יודעים לעשות, וכמובן, כמו שאמרתי, הדרך ארוכה מאוד לטופ. אין איזה סוף. כמו שמגיעים לחלל שאין בו סוף, גם בעיבוד הנתונים, גם היום הוא בחלל וגם בענן, כמו שאתם יודעים. אז תודה רבה לכם על ההקשבה, ואם יש שאלות, בבקשה. תודה רבה. היה ב-65 משהו כזה סכסוך עבודה אצלכם? סכסוך עבודה היו למכביר. זה היה, אני כשהתחלתי לעבוד ב-56, זו הייתה פעם ראשונה שאני ראיתי שוועד עובדים משבית את העבודה, והיה צריך ללכת לכנס של כל העובדים. אני התפלאתי, איך אפשר? זה לא קיים במקום אחר. פתאום ועד עובדים קובע, ואתה חייב לציית. אז זה היה אחד מהם. כל הזמן היו סכסוכים. כמו שהיה, למשל, על כל הסכם שכר, האיגוד המתאים היה משמיט. כרצונו. תוספת יוקר, אם לא קיבלו אותה בזמן, שביתה. ככה זה התנהל כל הזמן. לקראת הסוף, במל"מ, זכינו אפילו לתוספת מיוחדת מהאוצר, בגלל העבודה המאומצת, וקיבלנו תוספות שכר מכובדות. הייתם יכולים לתת לעצמכם, לא? אי אפשר לתת במחשב. לא, זה כבר פלילי. כן. שתי שאלות, ואני מקווה שהן קצרות. בכנות, היום שאנחנו אנשים מתכנתים, אז מאוד ברור מה עדיף לעשות, עבודה סיזיפית ידנית, או תכנות, ברור שאדם ילך לתכנות. מי שהתעסק עם קובול ו-CSS, משהו כאילו
עשית לנו עבודה, לעשות שינויים ולתקן ולעשות. עוד מישהו? כן. תגיד, השתמשו בארץ ב-RPG? RPG, כן. מקפון, שמעת על מקפון? על מה? מקפון. לא? מקפון זה תוכנה שבטופס מיוחד אתה כותב מה הדריפות שלך. אתה רוצה, זה ספרה, שהיא מוכנת. גם בצהל היה RPG, אבל אני לא יכול להגיד לך למה. RPG לימדו גם באוניברסיטה. ותמיד חלמנו על תוכנות שיהיו להם רכיבים כמו ש... אתה מחליף חלקים, וזה נכון, וכל חלק עושה איזה פעולה. עכשיו זה היה רוטינות מסוימת, שהיו מובנות ומחנות מראש. אתה רק יוזם אותם מהחישוב שלך, מכניס להם נתון, מקבל נתון חזרה, וממשיך הלאה. תודה רבה לכולם.